ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראו לו רדיו גלי ישראל. אנחנו רוצים להגיד תודה להילל זכרי שנמצא איתנו ועורך את התוכנית הזאת, יש כוח גדול הילל, תודה רבה. ואבי ברמון איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ראה תשפ"ד, ואנחנו כמובן נהיה פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת בעוד תוכנית של אקטואליה יהודית. בואו נתחיל עם זה שאנחנו אומרים ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? תשמע, השבוע אנחנו חיים בתחושת נס אחרי מה שהיה פה ביום ראשון, תפילת שחרית באמצע התפילה, הכל היה מעל ראשנו, אבל זה היה מדהים, נורא, המלחמה, ראינו, שמענו את כל הירוטים, את כל התקיפות, את כל המטוסים, ואתה נמצא כמו מחסה של עמוד ענן כזה, הכל מוגן, הכל קורה מעליך, אתה שומע, אתה רואה אפילו, אתה יודע מה קורה פחות או יותר, ואתה יודע שצפת זה עיר שכמעט לא קרה בכלום, הכל רק עבר מעליה. זהו, אנחנו עדיין חיים בתחושת הנס, המופלא הזה, ממש נס מופלא. נס שצריך לומר, אנחנו זוכים לו בזכות זה שהקדוש ברוך הוא פתח שערי חוכמה לעם ישראל, לא רק לעם ישראל, לעולם כולו. וחייבים להזכיר, פתיחת שערי חוכמה היא חלק מהנבואות שאנחנו יודעים של גאולת עם ישראל. תמיד אנחנו מזכירים, הגאולה זה שארץ ישראל כאן פריה בעין יפה, שתיבנה ירושלים, שיבנו ערים וכו', ורדפו מכם 500. אבל חלק מהנבואות של הגאולה זה שתרבה הדעת, כך הוא כותב דניאל, ויש זוהר מפורסם שאומר ששנת 600 לאלף השישי פתחו שערי חוכמה של מעלה ושל מטה כהכנה לגאולה. נו, אנחנו ממש רואים איך שערי חוכמה נפתחים. אני חייב לומר לך רבי, אני רב, כן, המקצוע שלי זה רב, ועיקר עיסוקי זה בלימוד תורה, אבל אני מדי פעם מציץ לראות את החידושים המופלאים של עולם המדע, ואני כל פעם זה הבא התליה, לא? ברור. זה נראה בחוץ כאילו שני דברים שונים, אבל אני כל כך מתפעל מהגילויים החדשים כל שנה בחוכמה שנגלית לעינינו, חוכמה אלוקית שנגלית לעינינו, ואני פשוט מתפעל מזה, מתפעל מהמקום של עם ישראל בתחום הזה, שהוא כידוע בפער עצום ביחס לאומות העולם, אבל מתפעל לראות איך שכל העולם כולו, כל העולם כולו שעובר מהפכה החל שנת תפרש, דיינו שנת 1840, אבל מאז ככה ברצף כל הזמן. זה מדהים איפה שאנחנו מציעים היום, אפילו לשנה שעברה, לפני 50 שנה, לפני 100 שנה, לפני 180 שנה. זה מדהים לראות את ההתפתחות, ההתפתחות הזאת היא בעיניי פלא מקסים, פלא מקסים. ואני ממש שמח שבחרנו את התוכנית הזאת לדבר על חידושי המדע של השנה האחרונה. האמת היא שלא נוכל להקיף את תחומית אחרת את כל חידושי המדע. גם אם תתאמץ לעשות לא תתקרב אפילו. לא תתקרב אפילו, נכון? אבל קצת ללמוד מה שקרה בשנה האחרונה, מה שקורה כל הזמן, מה שקורה בכל רגע. כאן בארץ, בכל מקום, גילויים מדהימים על דברים שלא שמעתם אוזן ולא ראתם עין, והם קוראים ומתרחשים, ובזכותם אנחנו נמצאים במקום הזה. בזכותם היינו מוגנים בשבוע, מוגנים ברגע זה. ובזכותם נהיה מוגנים גם בהמשך. בזכותם עולמי המשיך להתפתח, וילמד להכיר את השם, את השם. מלאה הארץ דעה את השם כמיים לעם יחפים. הרב בעצם אומר שהמדענים שותפים של ריבונו של עולם. לחלוטין. הם מגלים את האור שכבר קיים מששת ימי בראשית. הם מגלים את הפלאיות הגדולה של המציאות. הם לא מחדשים שום דבר לעולם, הם מחדשים הרבה דברים לאנושות.
הם לא המציאו את החמצן, הם גילו את החמצן. הם לא גילו את ה-DNA, הם חשפו אותה. בדיוק, הם לא המציאו את ה-DNA, הם גילו אותו. אגב, לא לפני הרבה שנים. מה, זה 70 שנה, לא? כן, מיד אחרי קום המדינה, נפתחו עוד שערי חוכמה. והתגלה הפלא המופלא הזה, שאגב, אנשים אתם יודעים, הוא שותף לכל בעלי החיים, לכל הצמחים, אני לא כזה חכם גדול, אבל מה שקראתי, כן? לכל המאה היתוש ועד הלוויתן הגדול. מופלא, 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 מופלא. בכל תא בגופנו. פשוט מופלא, זה DNA שאומרים שמכיל 3 מיליארד נתונים, משהו כזה. כמו כל הספרה שבערך. כן, אה? אולי יותר. מדהים. שמעתי פעם שבגופו של אדם מתחדשים בכל דקה 300 מיליון תאים, אולי תאיתי. נראה לי משהו מספר כזה. יש לנו איזה מישהו שיכול לעזור לנו בתחום הזה? אנחנו ביקשנו מיהודי יקר להצטרף אלינו לשידור הזה כדי להחכים אותנו ואת כל המאזינים מאוד. פרופסור אורי ניר, שהוא דיקן פקולטה למדעי החברה, מדעי החיים, אמריטוס באוניברסיטת בר אילן, ועוד הרבה דברים, את הדוקטורט עשה במכון ויצמן, ברקלי, קיצור, יהודי באמת עם הרבה מאוד איש קבלות, השקולות. איש השקולות, בדיוק, בוא נגיד לו ערב טוב, ערב טוב פרופסור אורי ניר. ערב טוב לכם, ואני באמת יכול רק להצטרף לפתיח שהיה עד כה על המופלאות. אני חושב כמו שנאמר, כמו שהרב אמר, כמו שאתה אמרת, הרמב״ם אומר, אני חושב ששיא ההתחזקות שלנו, שיא ההתחברות שלנו, קדוש ברוך הוא, וכל מה שהוא משפיע עלינו, והחלונות שהוא פותח לנו להבין את בריאתו, הוא יכול בהחלט לבוא מתבוננות בטבע, שזה דבר מופלא, ואנחנו חיים בצל ברכתו של הקדוש ברוך הוא, לראות איך אנחנו פותחים כל פעם עוד חלון ועוד חלון ועוד חלון, להבין את הדברים המופלאים האלה. אז המספרים שאמרתם נכונים, אבל 300 מיליון תאים שמתחפשים כל דקה, או שיש מספרים יותר מדויקים? לא, בהחלט, בהחלט. יש כל הזמן תחלופה, והמערכת מתחזקת את עצמה ומשגיחה על עצמה, בהחלט. ואיך זה קורה בתינוק, שמי ככה מנווט את התפתחות התאים, מה יהיה עצם ומה יהיה לב ומה יהיה מוח? לפני שהמוח... טוב, זה... כן, זה... כל נושא ההתפתחות הוא דבר באמת מופלא, משום שכל ההתפתחות של התינוק מתחילה מביצית מופרית, כאשר התא זרע מביא חצי מהחומר הגנטי מהאבא, והביצית מביאה את החומר הגנטי מהאימא, והם חוברים יחד בהפריה לתא אחד, ומהתא הזה מתחילה התפתחות והתמיינות לכל האיברים השונים. והידע שלנו הולך ומצטבר, אבל דווקא בשנה האחרונה נעשו מהפכות בדבר הזה, משום שהצליחו מדענים לגדל עוברים של עכברים, ולאחרונה אפילו עוברי אדם, אבל לגדל עוברים ברחם מלאכותי מחוץ לגוף, וממש לעקוב אחרי תהליך ההתמיינות, וללמוד איזה אותות מתחילים לעבור בין התאים, כדי לכוון באמת את ההתמיינות המסודרת הזאת. מסתבר שהחומר הגנטי שנמצא בביצית המופרית, הוא מסודר בצורה מסוימת, ותוך כדי התמיינות והתפתחות מועברים כל מיני אותות בין התאים שאומרים לאיזה גנים להתחיל לפעול כדי להתמיין לכיוון המוח, איזה גנים לכיוון דברים אחרים. ואני רוצה רק לציין שאחת משתי הקבוצות שפתחה את הפתח המדהים הזה של רחם מלאכותי, של גידול עוברים ברחם מלאכותי מחוץ לגוף, אחת הקבוצות היא בראשות פרופסור יעקב חנה ממכון ויצמן, והוא עובד על עכברים,
ויש קבוצה אחרת שעשתה את זה בבני אדם, אנחנו כמובן בעוברים מופרים של מבני אדם, אבל הדבר הזה למשל, פריצת הדרך הזאת שקרתה השנה, היא פותחת בין השאר באמת כלים עוד יותר עמוקים להסתכל בפלא הבריאה הזה, של איך מביצית מופרית אחת מתחיל להתמיין אדם שלם עם מוח, עיניים וכל זה. אז זו גם אחת הפריצות הדרך שהייתה השנה. נו, תגלה לנו טיפה, איך ההתמיינות? זו שאלה שככה מעסיקה אותי הרבה פעמים, אני מחכה למישהו שיגלה לנו טיפה את הסוד הזה. איפה נמצא המוח הממיין? כלומר, מה שקורה הוא שזה מסתבר בין השאר, שהביצית עצמה מביאה איתה מספר רכיבים, בעיקר הביצית, תא הזרע מביא איתו את החומר הגנטי, הביצית מביאה את החומר הגנטי ומספר רכיבים נוספים ביוכימיים, שהם מתחילים לתת איתות לחומר הגנטי להתבטא בצורה מסוימת, מביאה חומרים שאומרים לחומר הגנטי להתחיל להתבטא בצורה מסוימת, ומכאן מתפתח מהלך שלם. כלומר, קודם כל מתבטאים גנים ראשוניים שאומרים לעובר להתחיל להתחלק, ולאחר מכן נפתחים גנים אחרים שמכוונים חלק מהתאים לכיוון מוח וחלק מהתאים לכיוון רגליים וכולי. כלומר, זה שרשרת העברת אותות שמתחילה מאירוע ראשוני בביצית המופרית. חלק מהדברים אנחנו יודעים ועדיין רב הנעלם על הגלוי, אבל בהחלט יש לנו יום כלים להתחיל לפענח יותר ויותר את הדבר המופלא הזה. אני חייב לומר לך, פרופסור ניר, שזה הדברים שאתה אומר מתחברים לי מאוד לתפקיד הרוחני שמופיע בזוהר, על המקום של האבא והמקום של האמא. ממש מרתק. טוב, זה לא נהיה פה קטשיור בפנימיות, אבל רק לומר שזה נושק, זה מאוד מעניין. בשיחה המקדימה, כן, סליחה. לא, אני חושב שמה שהרב אומר זה דבר באמת מרתק, כי באמת יש איזשהו, כבר מהתחלה רואים שהביצית מביאה איתה, כמו שאמרתי, גורמים מסוימים, ולמשל תחנת הכוח שמזינה בכלל את כל תא בעובר, המיטוכונדריות, הן מובאות לגמרי על ידי האמא ולא על ידי האבא. אני חושב שהרב נגע במשהו מאוד עמוק של מקום האימא והאבא כבר מהרגע של הפריית הביצית והתפתחות העובר. אבל עדיין רב הדבר שיש לנו, רבים הדברים שיש לנו לגלות, אבל הייתה פריצת דרך מדהימה השנה של שוב רחם מלאכותית שמאפשרת לגדל עוברים של עכבר למשל בשלבים הראשונים וממש לעקוב אחרי התהליכים. וזה קורה פה בארץ? בהחלט, זו עבודה שיצאה ממכון ויצמן, כן. קצת להבין את מה שאתה אומר, אמרת לנו שיש על גבי המטען הגנטי שאדם מביא, מקבל בלידה שלו, סיפרת לנו שאדם מקבל מתנה גדולה מהאימא ברגע הלידה של מטען חיידקים, שאני חייב לומר שכששמעתי את זה ממך בשיחה המקדימה פשוט נפלתי מהכיסא. לא ידעתי שמטען חיידקים זה מתנה כל כך גדולה, אולי תרחיד לנו טיפה. אנחנו בדיוק כמו שהרב אמר וכפי שאתם אומרים בעצם, והתחלנו בשיחה, מה שקובע בסופו של דבר את מהותו, אופיו, אולי אפילו גורלו של אדם, זה החומר הגנטי שהוא מקבל מהאימא ומהאבא. אבל השאלה תמיד הייתה, האם זה כל מה שקובע, מה זה משליך על בחירה, על בחירה חופשית, אם כל גורלך הוא בחומר הגנטי שאתה יורש מההורים. ועם השנים, והדבר הזה התחזק במיוחד בשנה האחרונה בין השאר, הסתבר שוב, אני חושב גם בחסדי השם, נפתח לנו צוהר להבנה שלא רק החומר הגנטי שאנחנו יושבים מההורים, הוא קובע את מהותנו, את בריאותנו, אולי את התנהגותנו,
מה שמרתק הוא, וזה הסתבר בשנים האחרונות, שבגוף שלנו יש לנו בעצם יותר תאים זרים מאשר התאים שלנו, של תאי הגוף. מסתבר שיש לנו כ-10 בחזקת 12 תאים בגוף, אבל יש לנו 10 בחזקת 14 תאים אחרים שהם תאי חיידקים שנמצאים אצלנו בעיקר במעי שלנו. יש כאלה שקוראים היום למעי המוח השני, יש לנו את המוח שמנהל אותנו, אבל הם קוראים למעי המוח השני בגלל כל כמות החיידקים הזאת שנמצאת שם. יש לנו גם את החיידקים באור וכולי, אבל התאים במעי הם, תאי החיידקים במעי, הם אוכלים את המזון שלנו, הם עוזרים לנו לאכול את המזון בצורה נכונה, לשמור על איזון סוכר נכון, ועוד הרבה דברים אחרים, ובין השאר הם מפרישים כתוצאה מהעיכול של המזון שלנו, גם חומרים שמשפיעים על המוח שלנו, ועל מערכת החיסון שלנו, וכולי וכולי וכולי. כלומר, כמו שהרב אמר, נוסף לגנים הבסיסיים שלנו, אנחנו קיבלנו איזושהי מתנה, שאף אחד מאיתנו אגב לא יכול לחיות בלעדיה, אי אפשר לחיות בלי החיידקים האלה במעי, שהיא רובד נוסף שקובע בעצם מה יהיה איתנו, מה תהיה הבריאות שלנו, מה תהיה ההתנהלות שלנו, אולי אפילו מה תהיינה ההחלטות שלנו, ואלה כל חיידקי המעי שיש לנו, ואנחנו קוראים להם מיקרוביום. ומה שגילו לפני מספר שנים באופן מופלא, אז איך אנחנו בעצם דואגים לכך שיהיה לנו את ההרכב האופטימלי של תאי המעי? יש לנו במעי חיידקים שהם יותר טובים עבורנו ופחות, ואנחנו צריכים כמובן לדאוג כל הזמן שירבו החיידקים הטובים עבורנו, לעומת אלה שפחות טובים. אז איך אנחנו דואגים לזה? אז קודם כל מסתבר שאנחנו מקבלים מהאימא, אנחנו מקבלים מהאימא מתנה עצומה, כשהתינוק נולד ועובר בתעלת הלידה, בתעלת הלידה של האימא יש חיידקים, הרכב חיידקים שכולל בעיקר חיידקים טובים לנו, אם כי אחרים שיכולים גם להיות יותר בעייתיים, ושהתינוק עובר בתעלת הלידה בלידה, הגוף שלו מתכסה בחיידקים שנמצאים בתעלת הלידה של האישה, חודרים לגוף התינוק ומאכלסים מקומות שונים בגוף התינוק, בעיקר במעי. ולא רק זה, אלא גם שלאחר הלידה, כאשר בשעה טובה התינוק מתחיל לנוק משדי אמו, בחלב האם יש שם סוכר מסוים שגורם לזה להעשרה של החיידקים הטובים במעי התינוק. כלומר, בזכות האמא התינוק יוצא לעולם עם הרכב חיידקי במעי שהוא אמור להיות הרכב מיטיב, שיטיב את הבריאות שלו, ההתנהלות שלו וכולי. עם זה הוא יוצא לדרך, כל אחת ואחד מאיתנו, ואחד האתגרים שלנו הוא לשמר את ההרכב החיובי של חיידקים חיוביים בגופנו לעומת אלה שאינם חיוביים, ויוצא אם כן שהתגלה לנו פה רובד נוסף של שקובע את גורלנו ואת מהותנו. החומר הגנטי בהחלט הוא בסיס שקובע את הבריאות של כל אחד מאיתנו, את ההתנהלות, את אפילו קבלת ההחלטות וכולי, אבל נפתח לנו פה עוד רובד אחד שהוא מאוד משמעותי, שמנהל, יכול לנהל אותנו במידה מסוימת, שאותו גם הפעם קיבלנו מהאימא ולא מהאבא, בניגוד לחומר הגנטי, והוא פתוח כמובן להשגחה שלנו. כלומר, יש פה איזה מין מעורבות שלנו בקביעת ההתנהלות שלנו ברמה הבריאותית, אולי גם הנפשית וכולי. אני רוצה לראות אם הבנתי אותך נכון, אתה אמרת שהמספר החיידקים שחיוניים לתפקוד שלנו, הוא גדול בשני סדרי גודל, זאת אומרת בערך פי 100, נכון? משהו כזה. כן, כן, כן. זאת אומרת, יש פי 100, פי 100 זה מיליארדים של חיידקים, שנמצאים בתוך גופנו, שבזכותם אנחנו יכולים לחיות, ולאכול, ולתפקד, וכולי. בהחלט, בהחלט. ויש לנו אחריות עצומה לדאוג שהמתנה שקיבלנו מהאימא, מהבריאה, מהטבע, שהוא יהיה באמת הרכב מיטיב, ותורם לבריאות הנכונה שלנו, וזה משפיע על הכל, על הנטייה לסוכרת, על מערכת חיסונית
תקינה, על זה שלא יהיו לנו דלקות מאי, על זה שנגיב בצורה מטיבה, אפילו חס וחלילה אם יש מחלות כמו סרטן ונזקקים לטיפול, לטיפולים מסוימים חדשניים, אולי נגיד על זה איזה מילה אחר כך, כנגד מחלת הסרטן, ההרכב הנכון והמתוחזק והמיטיב שלנו מאוד מאוד חשוב כאן לקיומנו. תן לי רק לשאול שאלה, אתה אומר שהתינוק מקבל את החדקים האלה בתוך תעלת הלידה. כן. ומה קורה לילד שנולד בניתוח קיסרי? שאלה מעולה. היה פה ויכוח גדול, מה קורה עם ילד שמקבל בניתוח קיסרי? מסתבר שבסופו של דבר, על ידי הנקה וכולי, מתפתחות אצל התינוק שנולד בניתוח קיסרי, מתפתחת אוכלוסיית חיידקים שיכולה להיות מיטיבה. אלא מה שהוא ראה עד עכשיו, שהתהליך הזה הוא הרבה יותר ארוך אצל תינוק שלא עבר בתעלת הלידה, בהשוואה לתינוק שעבר בתעלת הלידה. כך שאנחנו יודעים שזה חשוב, אבל אנחנו יודעים שזה לא הפרמטר היחידי, כי עובדה שתינוק שנולד בניתוח קיסרי, בסופו של דבר יכול לרכוש את החיידקים הטובים, אבל זה פשוט תהליך יותר ארוך. אני רק רוצה לומר לכם שמספר מדענים שהיו קשורים בגילוי מערכות והרכב החיידקים במאי של בני אדם או של תינוק, באחד מהם לפחות, או שניים דיווחו שהיות כאשר הנשים שלהם, הם ביקשו מהרופא המיילד לקחת דגימה, לקחת ממרח חיידקים מדופן תעלת הלידה של האישה היולדת, למרות שילדה זה, והם פשוט מרחו את התינוק, את כל גופו של התינוק בדבר הזה. אבל אנחנו יודעים שזה לא, זה יכול גם להתקיים ללא זה, אלא שהתהליך שהוא הרבה יותר יעיל במי שנולד בלידה רגילה דרך תעלת הלידה. אתה שומע, רב אבי, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי עד היום לדעת את הפלא המופלא הזה, ואני ממש מרגיש צורך להתפלל עליה לשחרית עוד פעם ולהגיד מזמור לסעודה פעם נוספת. אבל הרב, הדבר הזה לא היה גלוי לאף אדם בעולם עד לפני שנה, נכון? כן, זה בהחלט בשנים האחרונות, וזה כמו שהרב אומר, זה כל מי שמתבונן, אני מסכים גם עם מה שהרב אומר, זה לפעמים זה זכות אפילו רק לעקוב אחרי הדברים, אפילו רק לראות ולהתפעל, ואני מסכים אתכם לגמרי, מי שעיניו בראשו ומבין שיש בעל, שקיים בעל הבירה והוא מנהל את הבירה, אז הוא פשוט צריך לשבת ולהתפעל. זה לא יומן, אנחנו מדברים על, תמיד רבה אבי, על מיליארדים, על מיליארדים, אני זוכר את המספר הנכון, זה מספר עם 14 אספים, של יצורים, שאלוקים ברא בעולם, שבלעדיהם אנחנו עכשיו יכולים לדבר בינינו ולנהל שיחה כזאת של תובנה, ואני מניח שאנחנו נוגעים פה רק בקצה האוקיינוס של ידע שאנחנו אפילו חלקו עוד לא יודעים. ואתה אומר, איזה עושר, איזה יופי, איזה טוב, כמה הקדוש ברוך הוא תורח להטיל לנו. ואני מדבר איתכם עכשיו מהגינה של הבית שלי, ואני רואה את הפרחים, ואני אומר, וואו, איזה פרחים יפים, איזה ריח טוב, כמה טוב השם, כן? ובאמת, זה דבר מדהים. דבר מדהים, אתה אומר, זה לא רק מה הטוב שאתה רואה בעיניים, ואתה מריח באף, ואתה אוכל וכו', אלא יש כך הרבה טוב נסתר. טוב נסתר שאתה לא מודע אליו, ולאט לאט אתה מתוודע לחלקים ממנו. גם שמעתי שזו הסיבה שבגללו אנחנו בברכה, מברכים חלק מנוחה, חלק מנסתר. כן? חלק אתה מדבר... ברוך אתה, זה נוכח, כן? אתה אומר אלוהינו מלך העולם, זה בנסתר. זאת אומרת, חלק מהברכה על מה שאתה רואה, חלק מהברכה על מה שאתה לא רואה, אבל קיים, דע, קיים. בית השנה הבאה, אנחנו נעלה אותך לשידור, פרופסור אמיר, ונגיד לנו, רגע, חכו, שנייה, מה שמעתכם שנה שעברה, זה רק ההתחלה, השנה הבאה, התגלו עוד הרבה דברים אחרים, מופלאים, נכון? לגמרי. ראשית, לראות את החוכמה שהקדוש ברוך הוא נטע באדם, שזה דבר מפליא בפני עצמו, זה אנחנו יודעים, בצלם אלוקים עשה את האדם, ואחרי זה
הדרכים שבה הקדוש ברוך הוא גם נותן את המפתחות לפתוח עוד צוהר ועוד צוהר ועוד צוהר. אז בשיחה המקדימה גם אמרת לנו שאם אדם עצבני, לחוץ, סטרס, זה עשוי לגרום שינויים ב-DNA אפילו. משהו כזה? תסביר לנו. כן, כן. אז אני אמרתי את הדבר הבא. דיברנו על שני רבדים שקובעים הווייתו של אדם, החומר הגנטי הבסיסי והחיידקים שנמצאים במעי. עכשיו, יש עוד רובד אחד, רובד ביניים, שבו כתוצאה מהשפעות סביבתיות שאנחנו נחשפים אליהם, ובעיקר מדובר בגיל מאוד צעיר, כתוצאה מהשפעות סביבתיות על החומר הגנטי הבסיסי, המערך הגנים שאנחנו יושבים מההורים שלנו, יכולים לחול שינויים כימיים או ביוכימיים, שינויים ביוכימיים שיכולים להשפיע על אופן הביטוי של גנים שונים אצלנו בגוף. ומה שאמרתי שאני חושב שדוגמה לזה, אגב, גם בדבר הזה יש בארץ קבוצה מאוד חזקה בראשות פרופסור חיים סידר באוניברסיטה העברית, שהייתה מעורבת באפיון השינויים הביוכימיים האלה על גבי גנים, ופרופסור סידר הוא חתן פרס ישראל וחתן פרס וולף, ויש מדברים בו גם, הוא אדם דתי, שומר מצוות, גם ברמה של פרס נובל. אבל מה שאנחנו יודעים, כל הרובד הזה קוראים לו אפיגנטיקה, כלומר רובד חיצוני נוסף על הגנטיקה, כל הנושא הזה של שינויים על גבי ה-DNA כתוצאה מכל מיני השפעות. אגב, השינויים האלה הם גם חלק מתוכנת ההתפתחות שלנו וההתמיינות שדיברנו עליה בהתחלה, אבל אנחנו נדבר עכשיו על כל מיני גורמים חיצוניים שיכולים להשפיע על הסימון והשינוי הזה של החומר הגנטי. ו אמרתי כבר שאני בחוויה האישית שלי, אמרתי בשיחה המוקדמת, יש לנו ברוך השם זוג תאומים זהים שנולדו במשפחתנו, ולמרות שהם זהים כנראה ב-DNA שלהם, הם שונים מאוד באופיים, ואמרתי שמה שייתכן הוא שהחוויית ההיריון שבה כל אחד מהם, אחד קרוב יותר למקום המזון ואחד יותר רחוק, או התנוחה היחסית, היא בהחלט יכולה להשפיע על הסימונים על ה-DNA במהלך ההיריון, ולכן יכולים גם תאומים זהים להיוולד עם תכונות שונות, אופי שונות. ניסו קצת יותר למקד את הניסויים האלה בחיות, בעקבות המלטה של חיות, ואמרתי שבחולדות למשל, חולדות שמלקקות את הולדות שלהם יותר זמן מחולדות אחרות, גורמות לזה שהולדות שהומלטו על ידיהם הם במהלך החיים עמידים יותר לסטרס, או התגובה של הסטרס הרבה יותר טובה מאשר כאלה שהאימא לא ליקקה אותם. אז הנה עוד מתנה של האימא לזה, כנראה שחיבוק חם של התינוק או חום מאוד בחודשי החיות הראשונים שלהם יכולים להשפיע על סימון ה-DNA שלו ולהתמודדות שלו עם מצבי סטרס במהלך חייו. ומה עם חיבוק של אבא? החיבוק של אבא הוא באמת חשוב, אני מאמין ככה, אבל הניסויים נעשו בעיקר על ידי, על אמהות שנולדו, וכאן באמת יש שאלה מאוד עמוקה על המקום של האבא ושל האמא, גם לפי היהדות, אני בטוח שהרב יכול להרחיב על זה, וגם אתה אבי. יכול להיות שאבא יותר בהמשך, והגעת לבנך או דברים כאלה, אין ספק שיש תפקיד חשוב, אבל יכול להיות ש האירועים הראשונים במהלך ההיריון ואחר ההיריון הם של האימא, אז יש כאן הסתכלות מאוד חשובה שצריך להרחיב עליה, על תפקיד האימא ותפקיד האבא, שהתפקידים של שניהם מאוד מאוד חשובים, אבל אפשר באמת להגות בדבר הזה.
אני מניח שכולם מכירים את מה שכתוב בספרים, לא רק בזוהר, זה כתוב גם בספרים שנמצאים ביד כל אדם, שהמחשבות של ההורים ברגע ההיריון, בתהליך ההיריון, בתהליך הלידה, הם מאוד משפיעים על הנפש, כך כותב רמב"ן באיגרת הקודש המפורסמת, כולם מכירים אותם, דברים מדהימים. רגע, שולחן ערוך אפילו מופיח, כן? החיבור הפנימי הנפשי, ביטוי שמופיע גם כן בספרים על כך של, שרק מבט של אהבה ורק לב אוהב, ודאי מילים אוהבות שיש בין בעל ואישה, הן יוצרות בעולם כוחות רוחניים גדולים שמשפיעים על הילד, ועכשיו אנחנו שומעים איך זה מתבטא גם כן עכשיו בתיאור הזה. אפילו בשנייה של הלידה. כן, עדיין, מדהים. לגמרי, לגמרי. אנחנו, גם פה אנחנו עוד לא מבינים הכל עד הסוף, אבל מסתבר שסביבית מחבקת יכולה להטביע בנו דברים מאוד מאוד חשובים. אנחנו מתחילים לגרד רק ולהבין ברמה המולקולרית, אבל כמובן אני חושב שזה באמת גם, כמו בכל סיפור ביולוגי, רוחני כזה, זה רק חלק מהתמונה, ועם השנים אנחנו יותר ויותר מבינים את המורכבות ואת השיתוף של פרמטרים שונים שחוברים כדי באמת לעצב את הילוד או את הילודה. סיפרת לנו בשיחה המקדימה שחלק מהחיידקים האלה משפיעים על תרופות של ריפוי בסרטן, שאפשר גם כן להכתיל חיידקים טובים כדי שהתרופות יעבדו יותר טוב. אני רוצה לשתף אתכם בחוויה, סיפרת לחוויה אישית, וספר לך גם עם חוויה אישית, אחד מהאנשים הקרובים עליי מאוד, לא עלינו, היה לו גידול סרטני, ועבר ניתוח, והקרנות וכו'. ועשינו משפחה, זה סמר, ככה כל פעם מישהו אחר מלווה אותו, וכל פעם שאני ליוויתי אותו, הייתי מלא שיר תודה, לא יודע איך לומר את זה, זה ממש כך, על הזכות שאני חי בארץ ישראל, שיש פה רפואה כל כך מדהימה, כי הייתי בכמה מקומות בעולם, וראיתי מערכי רפואה רחוקים כמה מיליארדי שנות אור ממה שקורה פה בארץ, ואמרתי לעצמי, אם אנחנו צריכים להעביר את, לעבור את תהליך הריפוי הזה של הסרטן, אז השם שאנחנו בארץ ישראל, שהיחס האנושי, אלא גם הריפוי, המקצועיות, האכפתיות, המחשבה, אם כל כך, אני חייב לומר את זה, אתה פרופסור עוסק בתחום הזה, אז אני, כשהזדמנות להגיד לך תודה רבה, אני לא יודע בדיוק איפה החלק שלך בכל התמונה, אתה תספר לנו תכף, אבל אני באופן אישי הרגשתי ממש כל הזמן צורך להגיד תודה שאנחנו חיים במדינה כזאת, חיים במדינה שיש בה רפואה כל כך מפותחת, ואנשים כל כך חושבים, כל הזמן מנסים למצוא פתרונות למה שעוד לא, עוד לא נמצא. ספר לנו משהו על זה. אז ראשית, כן, אני אמשיך קצת בקו שהיינו, ואחרי זה ברשות. ספר משהו על הניסיון שלנו לתרום בתחום הזה של טיפול בסרטן. אז קודם כל זה באמת, מי שמכיר את המערכת, ואני חושב שאני מכיר יחסית את המערכת בארץ ישראל, נפעם איך בתוך עם ש... אני לא צריך לומר דווקא בימים אלה, נמצא בתוך מסגרת של אתגרים בלתי נתפסים, איך החוכמה היהודית או החוכמה בכלל פה בארץ והמאמצים להתמקד משתלבת בחדשנות האנושית ותורמת גם תרומות מאוד משמעותיות. ויש לי קולגות מבחוץ שאני בקשר איתם שאת כל מה שואלים אותי מה קורה, איך אתם מתמודדים וזה, ובאמת זה מפעים לראות איך המערכת פה כל כך מקצועית ותורמת גם סביב האתגרים שסביבנו. אז בנושא הזה אני רוצה באמת שהרב התחיל לדבר על הטיפול בסרטן, אני רוצה לומר שאחד התחומים שהתחיל לפני מספר שנים, אבל התחזק מאוד גם בשנה האחרונה, ויש לו בו אפילו תרומה מאוד חשובה מהמדע פה בארץ, הוא
ניסיון של האנושות במשך כבר הרבה שנים, האנושות שאלה את עצמה, הרי בערך בעצם יש לנו בגוף שלנו מערכת שצריכה לדעת שמשהו לא תקין קורה בתוך הגוף, שמשהו זר ולא ראוי מתנהל בתוך הגוף שלנו, וזו המערכת החיסונית שלנו. כאשר אנחנו נחשפים לזיומים, או כאשר נניח יש לנו אפילו את ההרכב הלא נכון של חיידקים במעי בצורה קיצונית, או כאשר אנחנו נדבקים במחלה של וירוס או חיידק, המערכת החיסונית שלנו חשה את זה, והיא אחד הכלים הכי משמעותיים שלנו שמגויסת כדי להילחם בגורם הלא תקין או הזר שמתפתח בגוף שלנו. ושאלו את עצמם כל הזמן המדענים, למה המערכת החיסונית לא מרגישה שמתפתחת מחלת סרטן בתוך הגוף? בכל זאת, תאי הסרטן הם אולי דומים קצת לתאי הגוף, אבל עם הזמן הם שונים ומשתנים. למה המערכת לא נלחמת בצורה יעילה כאשר המחלה מתפרצת? והיו הרבה חילוקי דעות, ובסופו של דבר, לפני מספר שנים, ושני מדענים, אמריקאי ויפני, קיבלו ב-2018 פרס נובל על כך, מצאו שתאי הגידול שלה, שהם מתפתחים בגוף החולה, מפרישים הורמונים שמדכאים את המערכת החיסונית. והם מצאו דרכים בשנים האחרונות להילחם בהורמונים האלה, לא נרחיב, זה הרצאה בפני עצמה, ונפרצה דרך לגייס ולהפעיל את המערכת החיסונית שחולה סרטן כנגד מחלת הסרטן. הגישה הזאת עובדת כיום בעיקר במה שנקרא גידולי סרטן רכים, כמו סרטן דם, לוקמיה, לימפומה וכו', פחות כנגד גידולים מוצקים, אם כי היא יעילה גם במידה מסוימת נגד סרטן העור מלנומה. הדבר הזה פותח והוא כל הזמן הולך ומשתכלל. במקביל לזה, נמצאה עוד דרך לגייס את המערכת החיסונית כנגד גידולי הסרטן, והדרך הזאת הבסיס אליה הונח לפני שנים די רבות על ידי פרופסור זל, חתן פרס ישראל, וגם הגישה שלו איך להפעיל את המערכת החיסונית כנגד מחלת הסרטן היא הולכת ומפותחת. אני חושב שהגילוי שלו הוא גם ברמה של פרס נובל, כך שגם כאן ישראל תרמה תרומה מאוד חשובה, אבל הנושא הזה של לגייס את המערכת החיסונית של החולה כנגד גידולי הסרטן הוא אחד המאמצים הנמרצים ביותר היום של האנושות כדי לנסות להכריע את מחלת הסרטן, כשעדיין יש לנו אתגרים מאוד קשים בה. כשאתה מדבר על כל סוגי הסרטן? אז עכשיו כך, כפי שאמרתי, כרגע בעזרת השיטה הזאת יש הצלחות בעיקר בסוגי לוקמיה שונים, לימפומה, מה שנקרא סרטני דם רכים. בסרטנים קשיחים כמו וריאות וכבד, סרטן לבלב במותה, אנחנו עדיין אין לנו טיפול יעיל, במיוחד כמובן כנגד סרטן הלבלב, שברשותכם אני אסיים, אני אומר משהו על זה, על תרומה שאני חושב שיש לנו. אז מנסים עכשיו להרחיב את היעילות של השיטות האלה כנגד סרטנים מוצקים גם, ולמשל לפחות בסרטן העור מלנומה, בעבודה שנעשתה בתל השומר בזמנו על ידי פרופסור גל מרקל, והיום הוא נמצא, אני חושב שהוא בבלינסון, נשאלה השאלה, בשיבה יש מרכז מאוד גדול שמטפל בשיטות של הפעלת המערכת החיסונית של החולה כנגד הגידול, בעיקר בסרטן העור מלנומה, שזה סרטן מאוד אלים. ונמצא שחלק מהחולים שיש להם את הסרטן הזה מגיבים להפעלת המערכת החיסונית כנגד הגידול, והמחלה נסוגה אפילו אם היא בשלב מתקדם עם גורות והכל, וחלק אחר שם מהחולים שיש להם אותו סוג מחלה לא מגיב לטיפולים האלה. ואז עלה הרעיון בתל השומר לבדוק האם הרכב שונה של חיידקי מעיים אצל האנשים שאינם מגיבים בהשוואה לאנשים מגיבים הוא אחד הגורמים שגורם לזה שמשום מה, ואנחנו לא מבינים עדיין עד הסוף, אצל אותם חולים שהרכב חיידקי המעיים הוא שונה, אי אפשר להפעיל את המערכת החיסונית של החולים כנגד המחלה.
ואז החליטו לקחת קבוצת חולים שהגיבו לטיפול, להפעלת המערכת החיסונית, לבדוק את הרכב חיידקי המעיים שלהם, לקחת מיצועי צועה מהם, וכאשר הסתבר שלחולים שלא מגיבים יש הרכב חיידקי מעיים אחר, הזריקו תמציות צועה של החולים שמגיבים לחולים שאינם מגיבים, ואז 30% מאלה שקיבלו את תמציות הצועה החדשות התחילו להגיב. כלומר, אפשר היום ממש להעביר הרכב חיידקים מחולה לחולה או מאדם לאדם ולהשפיע על התגובה שלו לטיפולים כל כך משמעותיים כמו הפעלת החיסונית, המערכת החיסונית בסרטן. אומנם זה לא אצל כל החולים, זה 30%, אבל זה פשוט פריצת דרך מדהימה שמראה איך גם הטיפולים החדשניים ביותר מושפעים מהרכב של חיידקי המעיים. אבל כל זה חוזר להתחלה, כל זה חוזר להתחלה, מה שאמרת על לידה. לגמרי, לגמרי. כלומר, אנחנו, התפקיד שלנו במהלך חיינו, על ידי תזונה נכונה, על ידי... רציתי לשאול אותך לגבי תזונה. על ידי... התפקיד שלנו בין השאר לשמר במהלך חיינו את החיידקים הטובים. זה יעזור לנו... במהלך חיינו השוטף, במטאבוליזם שלנו, ואם חס וחלילה, נניח נחשף או נופל מחלת הסרטן, יש סיכוי מסוים שהרכב חיידקים נכון, יעלה את הסיכוי של הפעלת המערכת החיסונית של אותו חולה כנגד המחלה שבגופו. אבל כפי שאמרתי, יש לנו היום קבוצת סוגי סרטן, ששם אנחנו באמת עדיין מגששים באפלה, כלומר, זה רק מראה שכל הזמן נפתחים חלונות חדשים לטיפולים חדשניים והתקדמויות חדשות, אבל יש לנו עדיין מספר סוגי סרטן, בראשם גם סרטן הריאות שיש בו התקדמות, אבל אחד הסרטנים הכי מאתגרים זה סרטן הלבלב, שהשכיחות שלו הולכת ועולה, וב-2030 אנחנו חושבים שהוא יהיה כמעט בין הסרטנים העיקריים שגורמים לתמותה, ושם באמת אנחנו עומדים עדיין בפני שוקת שבורה. הזכרת את ההשפעה של האוכל על החיידקים שכל כך חיוניים לנו. אתה יכול להרחיב טיפה על זה? מה, מישהו מחליט שהוא אוכל חטיף, הוא בעצם פוגע בחיידקים שלו? סליחה, מה אמרת? שאדם לוקח חטיף, שאולי פחות בריא מאשר לתפוח, הוא פוגע בחיידקים שלו? עד כמה, עד איזה רמה זה באמת משפיע? אז זהו, אז קודם בוא נדבר על פרמטרים שיכולים להשפיע הרכב החיידקים. אחד הפרמטרים הכי בסיסיים, עוד לפני שנגיע לאוכל, הוא שימוש מינימלי באנטיביוטיקה. שימוש מינימלי באנטיביוטיקה. כשאנחנו לוקחים אנטיביוטיקה כנגד זיהום מסוים שיש לנו, הדבר פוגע גם בחיידקי המעי. עכשיו, כשאין ברירה, אין ברירה, אבל מצווה גדולה לצמצם את השימוש באנטיביוטיקה, במהלך חיינו הצעירים ודאי, וגם במהלך חיינו הבוגרים. אני חושב שבשנים קודמות, אני חושב שזה אולי קצת מתרסן עכשיו, היינו הולכים לרופא, וכאשר לא הייתה שום נצא וזה, אני חושב שהרופא היה אולי ממהר לתת אנטיביוטיקה, צריך מאוד מאוד להיזהר היום בדבר הזה, להיזהר מאוד בשימוש באנטיביוטיקה, ולבדוק טוב טוב האם אפשר להתמודד עם מחלה זיהומית בצורה אחרת. יש מקרים שאין ברירה. על זה דבר אחד, המעטת השימוש באנטיביוטיקה. אנטיביוטיקה שאנחנו לוקחים, משפיעה על חיידקי המעי גם, כי משום שהם גם נפגעים מאנטיביוטיקה, והאיזון שם יכול להיות מופר. אז זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו יודעים היום שתזונה צמחונית, בעיקר צמחונית, מאוד, מאוד מטיבה עם הרכב החיידקים, גם אכילה של סיבים, כלומר חיטה מלאה, קמח מלא, ו... אחד הדברים שצריך להימנע ממנו, וזה כולם אומרים, הוא בשר אדום, מאוד מאוד להמעיט בדבר הזה. אני חושב שעוף ודגים הם נכונים מאוד, קטניות מאוד טובות, אז אפשר בהחלט בתזונה מאוזנת ומבוקרת להשפיע גם על הרכב חיידקי המעי. אני ממש שומע אותך ואומר...
אמא שלי היא לא מדענית, לא חוקרת, אבל היא חכמה מאוד. כשהיינו ילדים, תמיד אמרה לנו, תמעטו, לא צריך לקחת את כל הכדורים של האנטיביוטיקה. תמיד הייתה נתת לנו... זה מפליא, זה מפליא. זה אינטואיציה של אמא שהיא לא תסולה בפז. לחלוטין, אנחנו... אני האמת היא... בבית אנחנו מאלה שהכי פחות משתמשים בתרופות, ואפילו כאב ראש משתדלים לעבור אותו עם מים במקום עם כדורים. אבל כן, מאוד חשוב, מאוד חשוב. אני גם, אני בגילי המתקדם, או בגילי אני נמצא במעקב של רופאה, ויש לי כל הזמן ויכוחים איתה. להמעיט, להמעיט. ברפואה הסינית אומרים שבכל ביקור אצל רופא זה סוג של כישלון. אבל מאוד להמעיט. יש היום הרבה כלים סביבתיים והוליסטיים, עוד לפני שמתחילים לבלוע כדורים. כן. מדהים. מדהים. אז אולי אני אגיד, עוד מילה אחת על סרטן הלבלב ברשותכם. חכה, רוצים לשמוע. יש לנו עוד 5 דקות בערך. בבקשה. אז אני רוצה לומר שבמסגרת המאבק, באמת המאמץ הגלובלי העולמי להילחם בסרטן הלבלב, אנחנו במעבדה שלנו באוניברסיטת בר אילן גילינו איזשהו רכיב מסוים בתאי הסרטן של סרטן הלבלב, זה אנזים מסוים, והאנזים הזה מתחזק את תחנת הכוח, תחנת ייצור האנרגיה, המיטוכונדריה, שנמצאת בכל תא מתאי גופנו, המיטוכונדריות, יש לנו כ-50 עד 100 מיטוכונדריות בכל תא מתאי גופנו, ויש שם תפקיד חשוב בייצור האנרגיה בכל תא, ודאי בתא סרטני וגם בתא לבלב, וגילינו איזשהו רכיב שנמצא בתחנת ייצור האנרגיה במיטוכונדריה של תאי לבלב, ולא נמצא במיטוכונדריה של אף תא נורמלי, והוא חשוב לתפקוד של מיטוכונדריה, ולא רק שהוא חשוב לתפקוד של המיטוכונדריה, הוא גם חשוב למחוץ המיטוכונדריה, לקיום של איזה נתיב חיות מאוד חשוב לסרטן הלבלב. ואנחנו בכל מיני שיטות פיתחנו חומר סינתטי, כמו אספירין או משהו כזה שאפשר לקחת אותו בלייה או בהזרקה, והחומר הזה יכול להיכנס לתאי הלבלב, הוא נקשר לאנזים הזה, מנטרל אותו, ואז יש קריסה של ייצור האנרגיה בתאי סרטן הלבלב, וגם פגיעה בחיות שלהם, ולא פגיעה בתאים אחרים, והחומר הזה עכשיו, ואנחנו באיזושהי חברה בינלאומית, מפתחים אותו כרגע לקראת ניסויים בבני אדם. אנחנו בדקנו על גידולים שבודדו מחולים, והחומר הזה קוטל את גידולי הלבלב בצורה מפליאה, ואני מקווה שתצא פה איזה בשורה מארץ ישראל. אני רק רוצה לומר לכם, אם זה עוד מאמר מוסגר קטן, האנזים הזה שגילינו נמצא כפי שאמרתי, בתחנת הכוח של תאי סרטן לבלב וסרטנים נוספים, אבל לא בתאים נורמליים. אז היות וכל האנזימים שנמצאים בגוף שלנו, הם מקודדים על ידי גנים שיש לנו, איך ייתכן שיש לנו איזה גן שמקודד לאנזים שנמצא רק במיטוכונדריה של תאי סרטן ולא בתאים רגילים? הרי אנחנו לא סוחבים איתנו גן שאמור להעשיר את מחלת הסרטן. אז מה שמסתבר הוא שהגן הזה והאנזים הזה שמצאנו אותו, אמנם לא נמצא באף תא מתאי גופנו, אבל נמצא רק באופן נורמלי, רק בסוג תא אחד בתאי גופנו. הוא נמצא במיטוכונדריה, בתחנת הכוח של תאי זרע. רק של תאי זרע. ומה שקרה הוא, בתאים רגילים, התאים רגילים לא יודעים איך לפתוח את הגן הזה ולייצר את האנזים הזה, ותאי סרטן למדו איך לעשות את זה. השאלה היא למה תאי סרטן אלימים כמו לבלב, למה הם אימצו איזה כלי מתאי זרע, איזה, למדו מתאי זרע לפתוח את הגן הזה שנמצא בכל התאים בגוף, ולא רק בתאי זרע, למה הם אימצו פטנט כזה שמתחזק את תחנת ייצור האנרגיה שלהם דווקא מתאי זרע? מה שאנחנו חושבים הוא ש... אחד האתגרים הגדולים של סרטנים אלימים הם שהתאים מתחלקים מאוד מהר ואחרי זה הם מתפזרים בגוף החולה
וכאשר הם פזרים מגוף החולה, הם בעצם מתנתקים מכלי דם, ואחרי זה הם נכנסים לכלי דם, הם עוברים כל מיני אפיזוטות של ניתוק ממקורות מזון וחמצן וכולי וסוכר, ותאי הסרטן צריכים באמת לייצר כלים שאפשרו להם להתקיים גם בתנאים מאוד מאתגרים, שתאים אחרים בגוף שלנו לא נחשפים תאים כאלה. ואם אתם חושבים על תאי זרע, אחד הדברים שמייחד תאי זרע הוא שתאי זרע בעצם פעילים ומפעילים מאוד ייצור אנרגיה רק כאשר הם נכנסים לתעלת הלידה של האישה. כאשר נמצאים באשכים הם כמעט לא פעילים, רק כשנכנסים לתעלת הלידה של האישה הם מתחילים פתאום לפעול ולייצר אנרגיה, כי הם צריכים לשוט ולעוף אל הביצית, אל השחלה. אבל הם מפעילים את ייצור האנרגיה שלהם דווקא בסביבה לגמרי זרה. בתעלת הלידה של האישה אין שום אספקת כלי דם, אין אספקת דם ומזון וחמצן לתאי הזרע. כלומר, תאי הזרע למדו איכשהו לייצר אנרגיה בתנאים בלתי אפשריים. בלתי אפשריים. וזה בדיוק הכלי שתאי הסרטן האלימים, כמו סרטן הלב, חיפשו. כלומר, הם כאילו מחפשים את כל הפטנטים בגוף שאומרים לעזור להם, והם בחרו אנזים מתאי זרע שמאפשר להם לסגשג ולפרוח. ואותו אנחנו, בו אנחנו באנזים פוגעים. כלומר, אם אתם חושבים על זה, תאי זרע הם בעצם אלה שמביאים את החיים. אבל יש להם גם כלי שאם הוא מנוצל לא נכון, הם יכולים גם להביא לסיום החיים. ואנחנו יודעים שלאדם הראשון בגן עדן, כשגורש, נאמר לו, כי אפר אתה ואל אפר תשוב. זה נאמר רק לזכר, לא לנקבה. אפר אתה ואל אפר תשוב. אתה בא מאפר ואתה יכול גם לחזור לאפר. הזכריות יכולה להביא איתה גם את הגורם שנותן את החזרה לאפר. במקרה שלנו הצד סרטן, ואנחנו מקווים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הזכות, ככה אנחנו מקווים, להתערב במעגל הזה של מאפר אתה אל אפר תשוב. ואולי להביא בשורה לטיפול במחלת סרטן על הבלם. אמן. הרב שמואל. כן, אני נדהם מהדברים האלה. כן. אני רק להזכיר מה שכתוב בשולחן ערוך, כתוב שניתנה רשות לרופא לרפות. שולחן ערוך כותב, זה לא רק רשות, זה חובה ומצווה. זאת אומרת, פרופסור ניק, כשאתה ניגש למעבדה, אתה צריך לומר לשם ייחוד קודשא בריך הוא השם, תראה לי בא לקיים מצוות עשה מן התורה, של לרפא ירפא, מצוות לא תעמוד לדם רעך, ומצווה להביא חיים לעולם. אשריך שאתה זוכה לעבוד בדבר כל כך מדהים, להביא רפואה בסופו של דבר למיליון של אנשים, שהשם יהיה בעזריך. אמן ואמן. תודה רבה הרב, אני מאוד מאוד, אולי הייתי צריך להגיד לשם איכות קודשה וזה, אבל אני, בכל עבודתי אני רואה וחש שההשתדלות היא עלינו זה, אבל בלי סייעתא דשמיא ודאי שלא יהיה פה שום דבר, וצריך מתוך צניעות להבין גם את גודל המעמד האפשרי, וגם את כל מה שיצא או בעזרת, או חצי חלילה לא יצא, אבל הכל מתוך צניעות והבנה ש... באמת שזה זכות רק להיות במגרש הזה, אבל עם הרבה הרבה סייעתא דשמיא שצריך. לגמרי. פרופסור אורי ניר, דיקן פקולטה למדעי החיים אמריטוס באוניברסיטת בר אילן, אני חושב שכולנו החכמנו מאוד מאוד בשעה האחרונה. הרב שמואל, תודה רבה שאתה מראה לנו איפה כל המדע הזה נכנס לעולם בהשקפה אמיתית, נכונה, שכל זה קיים כבר 5,784 שנים, רק שעכשיו אנחנו מצליחים לקבל איזשהו חלון קטן, לראות את הדברים המדהים שריבונו של עולם נתן לנו בעולם הזה. אז תודה רבה למורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, תודה לפרופסור אורי ניר, תודה לאילי זכרי. כאן אבי ברום מסיים אתכם את תוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ראה תשפ"ד, אבל לא לפני שנזכיר לכם שאנחנו בעזרת השם ניפגש פה רדיו גלי ישראל מחר ביום שישי בשעה 12 כמו כל יום שישי וכמו כל ערב חג, יחד עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראשי לצפת, לתוכנית חיים כהלכה. עד אז נאחל לכולם לילה טוב, בשורות טובות והמשך גאולה שלמה מתוך חלונות כאלה שאנחנו רואים עד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. לילה טוב.